אבל אתמול, לא, לא, זה היה היום. אבל, מה? לא. מחר, מחר אני אדבר איתך, נו, אני אבוא לשם כבר. אני אבוא לשם ונדבר. להתראות. מתי. מה? ומשלישייה... שימו לב היטב תבירותיי ורבותיי, תקופה לכל כאב, בלי תופעות לוואי, פועלת כמו שעון, אתה לא מאמר, כפית ביום עושה אותך נמר. יש לי תטרופים להתכופף לך אגב, תרגל נמלט של צילה ישפר את המצב, צילה תשפר, צילה תשחרר, צילה תיישר אתכם עכשיו. ישר לבנות מעברות. צילה תשחרר לכם את הלחץ, צילה היא תיתן טיפול המחץ, הטיפול של צילה חוויה, היא תפתור לכם חוויה. דרך רבין אומר צ'חל דרכי קצה ומילות, וכמו בייקר לא הבנת אם זה כן או אם זה לא, בזכותה של צילה התגשם פה שתורתנו, עברית שפתנו. עברים אנחנו, עברית נדברה, עברית נלמדה, עברית נזמרה. אחים אנחנו, אחים כולנו, המורה אבינו, בית ספר ביתנו. אנחנו
עברית נדברה, עברית נלמדה, עברית נזמרה. מה השעה? שש.